היי, אני איילה, ואתם בסטודיו שלי בתלפיות. אז ככה, טוב, אובייסלי יש כזה שלושה דימויים כרגע שאני מתעסקת בהם, אולי ארבעה בעצם, באופן מאוד מאוד אובססיבי. וזה כמובן הדמות הזאתי, הדמות של איילה. היא יותר מפורקת תכלס, היא מופיעה, לפעמים זה רק הקרניים, לפעמים זה הגוף, לפעמים זה הראש, וכמובן הפוט והעיניים. זאת אומרת, זה הדימויים שעכשיו אני מתעסקת איתם. זאת אומרת, זה דימויים שהם מאוד obvious, הכי קלישאתיים, הכי סימבוליים. וכאילו, את יודעת, לזין שלי אני עושה מה שבא לי איתם, כאילו לא... לפעמים כזה אני יושבת ואני רואה את הסטודיו עולה על גדותיו ואני כזה, אוקיי, מה עושים עם כל זה? מה יהיה עם זה? מי יראה את זה? איפה אני מציגה את הדבר הזה? מתי זה יוצא לעולם? איך זה יוצא לעולם? זה משהו שאני ממש מנסה לנטרל אותו בעשייה שלי, כי אם אני אשים עליו המון המון דגש, אז הוא בסופו של דבר יסרס אותי. יוצרת שאת נתקעת או שאין לך כאלה? בחיים. אשכרה? בחיים, בחיים, בחיים לא נתקעתי. קורה שמשהו לא עובד, זה כן. קורה שמשהו לא מסתדר לי. נגיד, תשמעי, שעבדתי על נחש לוחש, היו לי פה איזה 20 עבודות שהן לא היו גמורות, והיו דברים שבאמת לא ידעתי איך לפתור אותם. ממש לא. אז אני מניחה להם, ואני עוברת לדבר הבא. וביום שהודיעו לי, יש לך תערוכה עוד חודש, אז היה רגע כזה שאוקיי, רגע, אבל הן לא גמורות, ויש לי חודש לגמור אותה, מה אני עושה? ולא יודעת, ישבתי פה, ופתאום זה הגיע. הפתרונות הגיעו. כאילו... כבר מתארת, אם פתאום אני לא יודעת מה לעשות, אז אני רגע עושה סיבוב בתלפיות, מנסה לחפש איזה חומר חדש שהוא יביא לי, כאילו, את ההערה. זה כמו שקע ותקע, כאילו, אני נגיד שהסטודיו זה השקע ואני התקע. וכשאנחנו מצטרפים, אז זה עובר חשמל, כאילו. ואז נדלק האור. זה מכניס.